שלום לכל המצטרפים, אנחנו ממתינים ממש עוד מספר דקות ונתחיל. אוקיי, אז אנחנו רואים שכל ממש שנייה נכנסים עוד ועוד אנשים, אבל נראה לי שכדאי לכבד את הזמנים, בטח בזמן כל כך מאוחר של הערב, אז שלום, ברוכים וברוכות הבאות לוובינר החמישי בסדרה quality time, סדרת איכות, בה אנחנו מזמינים אתכם לנצל את העולם הווירטואלי ואת הקלות של הזום, ולהיפגש עם אנשים ונשים מכל רחבי העולם, שמחוללים שינוי אמיתי בבניית מערכת יחסים מחודשת בין האדם לטבע, בכלל ובין האדם והגני העיקבות בפרט. אני יעל אילמר גירון מאגמה, המרכז להגני עיקבות ונחלים, ואני ממש שמחה שהצטרפתם אלינו היום. ויחד איתי נמצא פה גם דוקטור רועי חייכל, המנהל המקצועי של אגמה, והיום אנחנו, רועי ואני, רוצים לדבר על תחרויות, ולשמוע מאדריכל הנוף שהפכו ומאימי צ'סטר, שמצטרפת אלינו הערב מניו יורק, על החוויה שלהם מתחרויות גדולות בעולם. אבל כמובן שכל השיח הזה הוא לא סתם פתאום חשבנו על התחרות. אנחנו ממש מקווים ששמעתם שלאחרונה יצאנו בהכרזה חגיגית, ולא אנחנו לבד כמובן, על תחרות פומבית דו-שלבית לתכנון מרחב נחל הגעתון בנהריה, שמתמקדת בראייה הוליסטית של אגן נחל געתון ובקשר בין הנחל לעיר. והזמנו צוותי תכנון רב-תחומיים להגיש הצעות לתכנון מחודש ושאפתני למרחב נחל הגעתון בנהריה. לומר לכם את האמת, הייתי בנהריה לפני כמה ימים. הסתכלתי על הנחל ופתאום, במקום להתבאס, הרגשתי שיש תקווה. אני בטוחה שהתקווה הזאת לא מנותקת מהתחרות. בעוד כחודש התחרות תיסגר להגשות, ואנחנו כבר יודעים שיש צוותים מוכשרים ומגוונים שיושבים וחושבים ממש ברגע זה, מה הולך להיות העתיד של נחל געתון, ואיך תראה נהריה, ואיך יראו החיים של תושבי ותושבות נהריה בעוד מספר שנים. התחרות הזאת היא מאוד מיוחדת. אני חושבת שהדבר הראשון שהופך אותה לכל כך מיוחדת, זה השותפות והשיתוף הפעולה. בתחרות הזאת משלבים ומשלבות ידיים עיריית נהריה, משרד הבינוי והשיכון, משרד החקלאות ופיתוח הכפר, מרכז אגמה להגני עיקבות, שזה אנחנו, רשות ניקוז ונחלים גליל מערבי, ותוכנית העירה בתמיכת קרן ברכה, בשיתוף עם התאחדות אדריכלים ובוני ערים בישראל. כן, הייתי צריכה לכתוב את כל אלה, כי מאוד קשה לזכור שותפות כל כך רחבה, אבל זאת שותפות מרגשת, ואולי באמת התחלה של הבנה, שכדי להתמודד עם אתגרים שדורשים מאיתנו לצאת מהקופסה, גם השיתוף פעולה הוא צריך לצאת קצת מהקופסה. אז אנחנו התחלנו לחשוב באגמה, איך באמת תיראה העולם הזה של תחרויות, והאם תחרות זה באמת הכלי הנכון לפתור בעיה שהיא כל כך מורכבת. רועי, הצטרפת אליי, אז יש לנו כמה דקות, מה אתה אומר? אז ערב טוב לכולם, וגם לך יעל, אני אשרוף לכם עוד כמה דקות עד שכולם יצטרפו. אני חושב שתחרויות הן, כמו שאמרתם, מצד אחד נורא מרגשות, כי יש פה באמת איזושהי התרוממות רוח וניסיון לצאת מחוץ לשגרה, מחוץ לגבולות המוכרים, להעז, להביא משהו חדש בעצם. מצד שאנחנו משקיעים פה המון משאבים, גם הצד שיוזם את התחרות, צריך לפרסם את התחרות, לאסוף את השותפים סביבו, זה גם זמן, זה גם כסף, וגם מי שמתחרה בעצמו משקיע, שלא בטוח הוא יזכה. אני חושב שאחת השאלות החשובות היא בעצם בסוף, אחרי שגוזרים את הסרטים, אחרי שמחלקים את הפרסים, זה מאוד מתחבר לכותרת של הערב, בעצם אנחנו עוברים ממצב של תחרות למצב של מציאות. מההתרוממות הזאת, איך אנחנו מתרגמים את זה בסוף לירידה לשטח ולביצוע. אני חושבת שאנחנו נמצאים באיזושהי נקודת זמן שהיא מאוד מעניינת וגם מאתגרת, כי כל מי שעוסק בתחום התכנון, ואפילו אם לא, סתם קורא עיתונים, יודע שאנחנו נמצאים במגמה מאוד משמעותית של גידול אוכלוסייה וקצב הפיתוח גדל, ואנחנו רוצים ליצור מרחבי מגורים ותעסוקה ותרבות וחינוך, ושהכל יהיה מונגש,
והשטחים הפתוחים שלנו הולכים ומצטמצמים, ובתוך כל הדבר הזה נקלעים גם הנחלים שלנו, ובעיקר הנחלים, ונחל יכול להיות משהו שאנחנו קולעים אותו בתעלת בטון, ויכול להיות משהו שבעצם מספק לנו חיים טובים יותר, ויום יום נעים יותר, ומרחב אמיתי יותר וטבעי יותר, ואפילו אני אגיד אנושי יותר, אבל נראה לי שגנבנו מספיק זמן, ונזמין לפה את אדריכל הנוף שחר צור מסטודיו צורה, כי בשבילו בעיקר התכנסנו. שחר יש לו ניסיון רב בתחרויות, ולכן פנינו אליו, והאמת שגם לשחר וגם לאימי התחלנו לגלגל ככה את המחשבה אצלנו במשרדים, ואת התחרות Rebuild by Design הצגנו גם בכנס בוועידה שנתית לנחלים, בהרצאה הפותחת, ואמרנו, חבר'ה, מה אתם עושים בערב? בואו תשתפו אותנו. איך זה היה? אתם בפנים בתוך הצוות, אתם כמי שמנהלים את הצוותים, איך תחרות יכולה באמת לחולל שינוי? האם מהתחרות בנהריה יכולה להיות פה בשורה לכל הארץ? שחר, נפתח לך את המצלמה עוד רגע. הנה שחר מצטרף אלינו. הבמה כולה שלך, חיממנו לך אותה קצת את הכיסאות. ערב טוב, שמח להיות פה. תאשרו לי שאתם אכן רואים את המסך שלי. רואים ושומעים אותך מעולה. אוקיי. אז ערב טוב, שמי שחר צור, אני אדריכל נוף, בוגר טכניון. אני בעלים משותף בסטודיו צורה, ומרצה גם בטכניון במסלול אדריכלות הנוף. אני רוצה לחלוק איתכם הערב ניסיון משתי תחרויות, שלשמחתי הייתי שותף להן לפני מספר שנים, ואני חושב שהחוזקה של שתי התחרויות האלה, שהן הניבו למעשה מרחב ציבורי פתוח מוצלח, גם בטורונטו וגם בניו יורק, ואני אדבר קצת על הדברים על תהליך התכנון, תהליך התחרות. ראשית כל, התחרויות האלה ערכו על ידי משרד ווסטייק, משרד הולנדי, המשרד הראשי נמצא ברוטרדם, משרד נוסף בניו יורק ועוד משרד בברסל, משרד מונה כ-70 איש. מוביל את המשרד אדריכל הנוף אדריאן זה משנת 87, הוא גם ראש המשרד, גם הבעלים, ובמידה רבה התפיסה של אדריאן זה שנמצא גם בכל צוותי התחרויות האלו, אני חושב שהיא זאת שמניבה את תפיסות פורצות הדרך, אבל אפשר למצוא איזשהו קו מקשר, איזשהו חוט שני כזה שהולך עם רוב התחרויות, לפחות אלו שאני השתתפתי מהן בשנים שעבדתי במשרד ווסטייק, והתחרויות הן ברובם בינלאומיות, היום זה הרבה מאוד תחרויות במזרח הרחוק, סין וקוריאה, אבל בעבר, צפון אמריקה, ארצות הברית ואירופה כמובן. אפשר להגיד שכשאדריאן זה והצוות של ווסטייק נכנסים לתחרות, אז קודם כל מדובר על היכרות מעמיקה עם האתר. תמיד יש צוות מקומי שאיתו משתפים פעולה, שמכיר היטב את ההיסטוריה, את החומרים, את הזהות המקומית. הצוות מזהה אתגרים ופוטנציאליים, מגדיר חזון וקונספט עיצובי, ובסופו של דבר אפשר להגיד שרוב העיצובים או הכניסות לתחרויות מחברות בין איזושהי פואטיקה לטבע המקומי, למסורת ההנדסית, לסמלי התרבות, ביחד זה הופך לאיזשהו תכנון רב שכבתי, שצריך גם להיות פיזבילי, כלומר כזה שיכול לצאת לפועל. אני אתחיל עם התחרות של קו החוף של טורונטו. התחרות נערכה בשנת 2006, ולמעשה הלקוח הוא עיריית טורונטו, דרך עמותה שנקרא וובינר טורונטו, טורונטו וובינר, כאשר החזון או הבריף הזמין אותנו כצוות תכנון למצב את העיר טורונטו בקדמת הבמה כעיר עולם ייחודית, יעד לתיירות, כאשר המטרה הראשונה, אחת המטרות העיקריות הייתה הצעת קונספט עיצובי מקיף לחזית האגם, אני חושב שזה מערך של כ3.5 קילומטר ממזרח למערב, והמטרה השנייה הייתה להציע חלופות עיצוביות ל8 ראשי מפרצים ליד טירואלמן,
לדבר. אני אכנס לעניין. אז ראשית כל, טורונטו יושבת לחופו של אגם אונטריו, אחד ממקורות המים המתוקים הגדולים של צפון אמריקה, צפונית לסילבניה, צפונית לניו יורק, כאשר קו החוף של טורונטו במשך שנים נחשב לחצר האחורית, כמו בהרבה ערים שבמהלך שנות ה-50 עד שנות ה-80 הפנו את העורף לאגם או לחזית המים שלהם, וכך גם חזית המים של טורונטו. אזורי תעשייה, אזורי ייצור, גרמו לכך שלמעשה חזית המים הזאת הייתה לא אטרקטיבית, לא היה סיבה להגיע אליה, אבל מעבר לזה, חזית המים של טורונטו במשך שנים אופיינה בקיטוע שלא אפשר למעשה לחוות או ללכת בצורה רציפה על קו החוף, וזאת הייתה אחת המטרות הראשונות של התחרות הזאת, לייצר קו חזית מים משמעותית ולחבר אותה לעורף העיר. זה למעשה חלק מהדברים שהיו בפרויקט. אנחנו כאדריכלי נוף שאלנו את עצמנו איך אנחנו מחברים את המער, את העיר הגדולה בצפופה הזאת, טורונטו, אל למעשה החוויה הטבעית, האאוטדור הקנדי, שהוא כל כך נוכח בתרבות. ונעזרנו ברמה הפואטית באחד האומנים המפורסמים מטורונטו, שישב וצייר את נופי האגם, תומאס תומסון, תמיד צייר את האגם דרך איזשהו קרה של עצים, דרך חוויה טבעית בפורגראונד, ואנחנו בחרנו לקחת את הרעיון הזה כאיזשהו קונספט, ולייצר אורבן לייק פרונט, שיש בו קו קדמי של שורת עצים ירוקה, או אפילו סדרות עצים ירוקות בחזית האגם. ככה נראית הדמיה של חזית האגם, אבל בשביל לתת נפח, בשביל לתת משמעות ועומק, למעשה אחד העקרונות הראשונים של התכנון שנהגו על ידי הצוות, זה לייצר חזית שהיא למעשה רב-שכבתית, שיש בתוכה מספר שכבות, אני אראה את זה פה. למעשה, קו החוף שהוצא לתחרות וניצח, דיבר על 3 שכבות שונות. בחזית או בעורף קו החוף, אנחנו מדברים על רחוב עירוני הומה עם רכבת קלה. אנחנו מדברים על קו ראשון למים, שהוא למעשה הטיילת הראשית, ואנחנו מדברים על טיילת נוספת, שהיא למעשה טיילת צפה בחזית המערך. כאשר אנחנו מחברים את 3 המערכים האלה, אנחנו מקבלים מעין מרחב ציבורי שנארג לתוך מגוון של פרוגרמות, מעברים ומקומות, זאת למעשה ההצעה לתחרות. אפשר לראות את זה כאן, כאשר הקו הצהוב שאתם רואים מאחורה, זה הרחוב שנקרא קווינסקי, וזה עורף קו המים, הקו האדום שאתם רואים זה קו החוף או הטיילת הראשית, כאשר הקו הכחול הוא למעשה הצעה למערך של פונטונים, מערך של קו חוף מתקפל צף שמאפשר הגדלה משמעותית של כמות הפרוגרמות שניתן לערוך. לצד זה, על מנת לחבר את חזית האגם אל עורף העיר, אל עומק העיר, הוצאו למעשה נתיבים או צירים ניצבים לאגם, שכל אחד מהם פגש בעומק העיר קהילה כזאת או אחרת שקיבלה ביטוי בקו החוף. זה בגלל קוצר הזמן, אני לא אכנס לדברים האלה, אבל תצטרכו להאמין. אחד האתגרים הראשיים היה לראות איך אנחנו לוקחים את אותם ראשי מפרצים, אתם רואים פה 8 ראשי מפרצים, כאשר כמעט ואין בהם מקום ציבורי, ומייצרים מהם איזושהי חגיגה של המרחב הפתוח, כי זה למעשה המקום שבו פוגשת העיר את החוף. אפשר לראות פה את סימקו, את אחד מראשי המפרצים, מסומן באדום. הקונפליקט הוא כזה שלמעשה בין קו הרחוב הראשי לבין קו המים יש לנו מטרים ספורים, וזה לא מאפשר לנו בכלל מקום לחגוג את המפגש הזה. ההצעה של התחרות דיברה על מערך של וייבדקס, כלומר מרפסות גליות מעץ, מהחומר המקומי, שיהוו מעין מגוון מקומות באותה נקודה של מפגש בין העיר לאגם. אפשר לראות את זה פה בחתך,
כאשר מכמעט אפס מקום במצב הקיים משמאל, אפשר לראות פה למשל בסימקו שאנחנו מגיעים לכ-600 מטר רבוע בווייב דק הבנוי. מבחינת הקונספט הנופי, הלכנו, כמו במקרים רבים אחרים, אל הטבע הסובב. הפורמציות של הגרנית היוו למעשה השראה לאותם דקים גליים שמכסים את ראשי הקפרצים. כל אחד מהדקים האלה קיבל אופי שונה, חלקם יותר תלולים, חלקם יותר רגועים, אבל בסופו של דבר נוצר פה מערך של מרפסות נופיות שמהוות מקום משמעותי. אפשר לראות את הדברים בנויים פה בתוכנית. חלק מההצעה בתחרות כבר הייתה ממש הצעה הנדסית לאיך אנחנו מבססים, איך אנחנו מייצרים את אותם דקים גליים. נקודה נוספת זה למעשה הקישוריות בקו הקדמי של המים. ופה מכיוון שמדובר במפתחים גדולים, נדרשנו להציע מערך של גשרים. גם הגשרים האלה למעשה נטועים חזק מאוד בתרבות המקומית. הקנדים עובדים הרבה מאוד עם הטימבר, עם העץ המקומי, אם זה בהיסטוריית הגשרים שלהם. בעולם הטבע הקנדי אנחנו מכירים את העבודה של הבונה, את השימוש הזה שאפשר לפגוש בצורה תדירה. לקחנו את שני האלמנטים האלה והצבנו למעשה משפחה של גשרים שיונקים את הצורניות שלהם מהמערך הזה. הגשרים האלה למעשה מקשרים בין ראשי המפרצים, אבל מאפשרים גם כניסה של סירות מפרס או סירות מנוע אל המארחים עצמם, אל הסליפים עצמם. אפשר לראות פה את הדברים האלה. הגשרים דרך אגב עדיין לא בנויים. זה הספדיינה, זה ג'ון ברידג', ריס ברידג' וכך הלאה. 3 חודשים בשנה, אגם אונטריו קופה, כך שמבחינה פרוגרמטית אפשר להגיד שנוצר פה שימוש נוסף של החלקה על הקרח, של משחק הוקי על האגם עצמו, והסיטואציה מאוד מזמינה ויפה. נקודה נוספת זה אותו חזית המים הצפה, גם היא שואבת את הדימויים שלה מתוך העולם של צפון אמריקה וקנדה, כאשר הרעיון כאן היה לייצר שורה של אלמנטים צפים, מעין פונטונים, שמהווים גם בתי גידול לדגה ולביוסיסטמה המקומית. מכיוון שהאגם קופה בחורף, הצענו מערך של איסוף של הפונטונים האלה ואחסון שלהם במספנה גדולה באחד הסליפים, כאשר חלק מההצעה בא והציע גם, אפשר להגיד שאולי פה יש קצת יותר עניין ציורי, פונטונים שמהווים איזשהם בריכות לטיהור מים בצורת העלה הקנדי. הנושא, העלים האלה לא הגיעו להבשלה בתוכנית המיוסמת. לצד הפונטונים האלה, הצענו מערך של פונטונים שמרחיבים פרוגרמה, אם זה שוק צף, אם זה טורנרי ספורט צפים, במת צפה, וכך הלאה וכך הלאה. חלק לא פחות חשוב, אולי קשור מאוד לאגמה, זה כל נושא ניהול הנגר בחזית המים. למעשה אסור לשחרר אף טיפה של מים שמפלת במרחב העירוני אל תוך האגם, מכיוון שזה אגם מי שתייה, ולכן חובה לטהר מים שיגיעו לרמה מאוד גבוהה לפני שחרורם בתוך האגם. התוכנית הציעה למעשה איסוף של כל המים אל מתחת לדק הקדמי, כאשר אנחנו בונים מעין מיכל גדול שתומך את הדק עצמו. המים האלה זורמים בצורה גרביטציונית אל מערך טיהור שנמצא בטנק גדול מתחת לאחד הסליפים, ומשם המים נשאבים אל שורה של אלמנטי מים מטוהרים במערכות אינפרארד ומוחזרים נקיים אל האגם. תוך כדי זה אנחנו גם
מצליחים להגדיל למעשה את בית הגידול של הדגה המקומית, על ידי יצירת מערך מלאכותי של ריף. כאן אפשר לראות את כל המערך הזה המשותף. מיכל האיגום נמצא מתחת לדק, המים מוזרמים אל מערכות של וטלנדים בפורטלנד סליפ, וחוזרים אחרי זה בחזרה אל האגם. נקודה נוספת שאני אדבר עליה כדבר אחרון, זה הקווינסקי, זה למעשה קו העורף של חזית המים, זה הקו הצהוב שאתם רואים פה, על מנת להזין ולחבר את העיר בצורה טובה לקו החוף, ברחוב שנראה ככה לפני מספר שנים, הצלחנו להפחית את נתיבי התנועה מ8 ל4, ולהכניס טרנזיט, כלומר רכבת קלה, אל העורף הזה, כולל המשך של המרטין גודמן טרייל, שזה שביל אופניים מפורסם שעובר לכל אורך הווטרפרונט, עם שורה, עם סדרה של עצים גדולים, ולמעשה המערך הזה כולו נתמך על ידי מערכות בתי גידול לעצים תת-קרקעיים, במקרה הזה מסוג סילבסל. הדבר הזה כבר מבוצע, העצים הולכים וגדלים, במקרה הזה יש פה אייסרס, כלומר עדרים, יש פה אולמוסים, וככה למעשה נראה הקו האחורי של חזית המים כבר לפני מספר שנים. תוך כדי התחרות, למעשה אנחנו עובדים על התחרות, צוות של כ10 אנשים, במשרד ווסטייט יש למעשה חוות מודלים, חווה לבניית מודלים, או וורקשופ לבניית מודלים, כאשר מספר אנשים עובדים קבוע באותו וורקשופ. ביחד איתם, צוות התכנון בנה מודל שנלקח גם הוא כחלק מהתחרות לצוות השיפוט. אפשר לראות כאן את ה-Parliament Slip עם הגשר שלו, וחזית המים, הכל בעץ וספקס. כחלק מהפתרון, אנחנו נוהגים לפתור גם בצורה הנדסית, כמעט לרמה של ביצוע את הדברים, על מנת להוכיח שזה באמת מעשי. במקרה הזה עבדנו עם ג'יימס אורבן, המומחה האמריקאי לבתי גידול של עצים, ויחד איתו פיתחנו מערך של ארגזי סילבסל, שהתמכו באותם שורות של עצי מייפל גדולים בחזית המים. אפשר לראות פה את טנק ניהול הנגר בחזית, ואת ארגזי הסילבסל מתחת לשורות העצים. ככה זה נראה בהקמה, שדה גדול של ארגזי סילבה שמולאו באדמה, והם למעשה מהווים את הבסיס לצמיחה של עצים גדולים. ככה זה נראה אחרי 3 שנים, אחרי הנטייה. אפשר לראות פה את עצי המייפל, את הספסלים האדומים, את עמודי התאורה, שמדמים את ה-CN Tower, וכך הלאה. עד לכאן הפרויקט הראשון, שאני קצר בזמן, ולכן אני ממשיך לפרויקט השני, אלא אם כן, יעל, את חושבת שיש מקום לשאלות, אני אשמח לענות. אז בינתיים יש שאלה אחת ב-QA והיא קצת כללית, אז אני חושבת שנשמור אותה לסוף ותהיה רלוונטית, אני בעד שתמשיך, ואני אתנצל את ההזדמנות הזאת לעודד אתכם, תשאלו שאלות ב-Q&A, אנחנו גם ניתן לזה זמן בסוף וגם ננסה תוך כדי. לי יש מלא שאלות, לדוגמה. אוקיי, אז למעשה עד כאן התחרות של הטורונטו וונדרפרונט. אני רק אגיד שלמעשה צוות של ווסטייט, יחד עם DTAH, משרד הקנדי, זכה בתחרות הזאת ב-2007, ולמעשה מאז פותחה המאסטר פלן, תוכנית האב, ולאחר מכן תוכניות מפורטות. החלק העיקרי של קווינסקי בעורף, וכבר מספר ראשי מפרצים הוקמו, והתוכנית הזאת ממשיכה לרקום עור וגידים, ואני ממליץ לכם בחום לבקר בטורונטו ולראות את חזית האגם. מפה אני עובר לתחרות נוספת שהייתה פחות או יותר באותה תקופה. אפשר להגיד שבשנים האלה, אמצע שנות ה-2000, הייתה הכרה שהמשאב הזה של חזיתות המים, אם זה אגמים, אם זה נהרות, הוא משאב שצריך לנצל אותו, שיש לו בכוח.
וזה גם מביא אותי לתחרות השנייה, על ה-Governance Island במנהטן. ה-Governance Island במנהטן היה במשך שנים רבות בסיס צבאי, בסיס של משמר החופים האמריקאי. בתחילת שנות ה-2000, משמר החופים פינה את האי, והאי עבר למעשה לרשות עיריית ניו יורק, שהחליטה לעשות בו פארק, את הפארק השני בגודלו במנהטן, אחרי הסנטרל פארק, כאשר החלק הצפוני נשמר כחלק כמונומנט לשימור, במה שנקרא אי המושלים, ג'יי פורט ועוד מספר אלמנטים לשימור, כאשר החלק הדרומי, חלק של בסביבות 150 אקר, למעשה הוצא לתחרות בינלאומית שהתחרו עליה מספר צוותים. הצוות של ווסטייט שיתף פעולה יחד עם רוג'ר מאבלס ויחד עם פילוס קופידיו, וגם בתחרות הזאת באותה תקופה צוות של ווסטייט זכה, וחלק גדול מהפארק הזה כבר מוקם היום. אני קצת אתעכב על תהליך התכנון. אז אם ככה זה ה-Governance Island, השטח כולו כ-700 דונם, נמצא בתוך נהר ההדסון, אפשר לראות מצד ימין את הרציפים של ברוקלין, בצד שמאל את האזור של הראש של מנהטן, בחלק מהתמונות אפילו אפשר עדיין לראות את התאומים, כאשר המרחב, כמו שאמרתי, בחלק הצפוני, הוא מרחב לשימור, וכל החלק שאנחנו רואים, החלק הדרומי עם הבניינים, הוקצה לטובת פארק ציבורי. אחד הדברים החזקים, אני חושב, בפארק הזה, שלמעשה ההגעה עליו היא מאוד דמוקרטית, ניתן להגיע רק עם פריז, כלומר, אין גישה של מכוניות, אין גישה של אחרת, ולכן למעשה כולם מגיעים באותו אופן, יחד עם המעבורות האלו. אני אדבר קצת על התכנון. זאת סקיצה של אדריאן פוזה, ולמעשה אדריאן פוזה שמסתכל על הדברים מלכתחילה, אמר שמבחינתנו אנחנו צריכים איזשהו משקל נגד אל מול גורדי השחקים הגדולים של מנהטן, בצורה נופית, שיאפשרו מבטים של 360 מעלות על מפרץ ההדסון, על ה-Statue of Liberty, על ברוקלין, ולמעשה מהרעיון הקטן הזה, למעשה התחלנו לגלגל את העניין הזה, אבל איך למעשה בונים גבעות או בונים טופוגרפיה. הרעיון היה להפוך את האי הזה למעין פארק עולם. האמריקאים והציבור כולו מאוד אוהב את פארקי העולם הגדולים, סימטי ויילוסטון, ושאלנו את עצמנו, מה קורה אם תושבי ניו יורק יוכלו במרחק של נסיעת פרי קצרה לבקר בפארק עולם שיש בו נופים, שיש בו טופוגרפיה, שאפשר לעבד בתוך הטבע, וזה למעשה הניב את הסקיצה הזאת שאתם רואים פה, שרובו הגדול של הפארק מיועד פרוגרמות של ספורט ונופש, leisure, recreation, החלק הדרומי שלו, מעין אזור מלאכה, אזור טבעי של ביצות ואזורים טבעיים מלאכותיים כמובן, שרשרת של גבעות שפונה לכיוון שמייצרת ואלי כזה לכיוון ה-Statue of Liberty, וזה למעשה הייתה סקיצה הראשונית. שני דברים עיקריים הביאו את הדיזיין עצמו. הראשון, לייצר נופים שהם בעצם סוג של אילוז'ן, הכל מלאכותי, במידה רבה כמו שיש בסנטרל פארק, אבל לתת את התחושה שמדובר בפארק עולם קרוב לבית. הדבר השני היה תפיסה של היערכות לשינויי אקלים. כבר בשנת 2006 היה ברור שיש עליית אוקיינוסים ואנחנו צריכים להיערך בצורה טובה. אפשר לראות בצד שמאל את האלטיטיוד, את הגובה של ה-Governance Island טרם תחילת העבודות, כאשר התכנון עצמו ייעד הרמה של כל הנוף במינימום מטר אחד מעל המפלס הקבוע, על מנת שנוכל לגדל עצים וצמחייה, כאשר השורשים שלהם לא יהיו במים, ונעבור את הנושא הזה של עליית האוקיינוסים. אם ככה רואים פה את הגובה של ההצפה, אירוע של 1 ל-100 שנה,
ורואים פה בקו הכתום קצת חלש את ההגבהה של כל האי על מנת לייצר מצב שגם במצב של עליית הימים, האי הזה נשאר יבש, וכך גם הצמחייה. הגבעות שנוצרו על האי, נוצרו 4 גבעות עיקריות, הגבוהה בהן כ-70 פיט, 20 ומשהו מטר, וכל אזור השורשים אמור להישאר יבש, כמו בתיאור הזה שאתם רואים פה. המטרה העיקרית הייתה לייצר נקודות מבט 360 מעלות מסביב מפרץ, כמו בהדמיה הזאת, כאשר גם פה ההשראה נלקחה מאותו עולם ימי עשיר שנמצא באזור, אם זה הקלאמס, הצדפות שטופחו פה במשך שנים כחקלאות בהיסטוריה מסביב להדסון, ואם זה היונקים הימיים שנמצאים באזור. אותן צורות של יונקים ימיים למעשה היוו את מערך הגבעות. כמו כן, השתמשנו בכמה דוגמאות של כנפי פרפר על מנת לסרטט מערך של שבילים על האי עצמו. אפשר לראות פה את החלק, הפייז 1 של הפארק, חלק באזור הירוק עצמו, בחלק הצפוני זה האזור לשימור. ככה נראה הפארק עם פתיחתו, כאשר נשארו אזורים שהם למעשה אזורי שירות או אזורי מסחר לא מפותחים מסביב לפארק, שיקבלו פרוגרמות בעתיד. איך בונים גבעות? אז אפשר לראות שיש פה הרבה מאוד מבנים קיימים שכבר אין להם צורך. הרעיון היה למעשה להרוס, to tear down את המבנים האלו, ולייצר סכמה הנדסית תבסס את אותן גבעות על הדבריז, על אותם ערימות של פסולת, כמובן שמהנדסים היו מעורבים בכל התהליך. הסרטוט הטכני הזה שמראה את הרעיון ההנדסי הגיע כבר בשלב התחרות, ואני חושב שהתקבל בצורה מאוד טובה על ידי החבר השופטים. הצענו מדרונות של טבעיים של לא יותר מ1 ל3, עם אזורים מסוימים שאותם הצענו לשריין, על מנת לעשות אותם תלולים יותר. אפשר לראות פה את העבודה, את הבנייה של אותן גבעות, כבר עם הכיסוי של הטופ סויל, של כ1.5 מטר, 2 מטר טופ סויל, עם יריעות גיאוטכניות שמחזיקות את מערך האדמה ואת מערך הנטיעות. אפשר לראות את הגבעות האלה מאזור נוסף, כך שנוצר פה ממש עמק בין הגבעות האלו, בין הגבעות אנחנו רואים מבטים, אם זה לכיוון דרום, אם זה לכיוון עוד מספר הדמיות שסרטטו בתחרות איך אנחנו רוצים שהגבעות האלו ייראו, מערך בוטני עשיר מאזור אפסטייט ניו יורק וצמחייה מכל המינים והמינים, בסביבות 150 מיני עצים שונים. האי הזה נודע בעבר בעצי ההיקורי ובעצי הארמון, הפורס צ'סטנט, ואותם עצים חזרו באמת בתכנון החדש. מבט נוסף לאיך רצינו שהגבעות האלה יראו, אפשר לראות פה את עצי הארמון בחזית, Statue of Liberty ברקע. אזורי פנאי ונופש, זאת חורשת הארסלים. כל השבילים מקבלים אבן שפה רחבה, זה היה חלק מהקונספט של התחרות. האי כולו היה מוקף בחומת אבן גרנית כבדה, כאשר צידי האי שוריינו מחדש, לקחנו ומחזרנו את אותם גושי סלע על הגבעות, במורד אותן גבעות. אפשר לראות את זה פה באזור המגלשות, אפשר לראות את זה פה במערך העלייה אל אחת הגבעות, הרבה מאוד נטיעות של עצים צעירים. אזור הארסלים.
אזור המפגש בין המרחב לשימור לפארק עצמו, עם בתי קפה ושדות, עם גן של טופיארי. עוד מבט מהשנה האחרונה, העצים גדלים, רואים את ה-Statue of Liberty, רואים את ה-Ferries, ושוב פעם המבט החזון של התחרות. נקודה נוספת שעלתה כבר בשלב התחרות, זה להביא את המגע ההולנדי. אתם יודעים שההולנדים יש להם היסטוריה ארוכה עם מנהטן בניו יורק, אבל רצינו לייצר מצב שהאי הזה מוקדש לאופניים ולאופניים מיוחדים. סרטטנו מערך של שבילי אופניים מסביב לאי, גם בחלק ההיסטורי, כאשר למעשה הצבנו אופניים מיוחדים, אופניים עץ. במודל שופ בווסט אייט קנינו אופניים פשוטים, פירקנו אותם ויצרנו גוף מעץ. זה ראש ממשלת הולנד, רוטה, שרכב וגם בסיילנד על אותם אופניים. כאשר אדריכליות הציג את התחרות למשוואים, למעשה רכב על האופניים האלה אל תוך האולם, אפשר להגיד גימיק, אפשר להגיד מיותר, אבל בסופו של דבר אני חושב שהרעיון הזה של לייצר איזושהי אופי, זהות ייחודיים בתוך התחרות הזאת, לצד הצעה מאוד פרגמטית ליצירה של אשליה ונוף חדש שמשנה לגמרי את נקודות המבט ואת התפיסה, ובסופו של דבר מייצר יעד אטרקטיבי לתושבי מנהטן וכל הסביבה לבוא בסוף השבוע או באמצע השבוע. אני חושב שזה למעשה מה שלקח פה את התחרות הזאת. גם הפארק הזה נמצא עדיין בשלבי הקמה כאלו אחרים, ואמור לפתח. אני חושב שעד היום הוא שפט בסביבות $200 מיליון בפיתוח עצמו, ולנו נשאר רק לקנות בתחרויות האלו. עד כאן, תודה רבה לכם. שאלות אני אשמח לענות. תודה רבה שחר, שני פרויקטים באמת, אני חייב להגיד שאני יושב פה מרותק, באמת גם נורא מעניין לראות, גם נורא חדשני, גם לראות איך לוקחים את בעצם שיקום של מרחב הנחל ומכניסים אותו פנימה גם לתוך העיר, מייצרים איזשהו מנוף פה. אני חושב שזה מרתק, יש לי מלא שאלות, בטוח של עוד אנשים, אבל זה הזמן שלנו להציג את אימי, ואנחנו נתכנס לשאלות בסוף. אז תודה רבה. אנחנו נעבור עכשיו לאימי צ'סטר, שתציג לנו את התוכנית של Rebuild by Design. זו בעצם תחרות שנולדה מאיזשהו מצב של מצוקה, אפשר להגיד, שבעקבותיו נוצרה הזדמנות. יכול קצת להזכיר לנו אולי את נהריה, שדנו בה היום קודם. So, Amy, I just introduced your project that you're gonna present us today, Rebuild by Design. I just mentioned it's a really fascinating project that came as an opportunity from a crisis. So I won't take any more of your time. So please, Amy. Thank you. And I just want to say that the last presentation was great, even if I didn't understand it in Hebrew. Sasha, you presented one of my favorite projects in New York, the Hills of Governor's Island. It is truly a magical place. And if anybody has the opportunity to visit New York, that should be top on your list of where to go. It's just really say, Amy, thank you really for joining us for the seminar in Hebrew. That's not obvious. Thank you for that. Thank you. So didn't advance. So I'm going to try and speak slowly, which I don't do very often because I know that English is most of your second languages, but I'm so happy to be here today to present Rebuild by Design. Rebuild by Design is an organization, but we really think of ourselves as a process that brings together global expertise to work with community organizations and local governments on the ground to come up with big scale new ideas to address climate change. And we do that in three ways. One is large scale regional design competitions, which I'm going to present to you today, but we also do it through innovative processes
to address a city's challenge. We've done that in about a dozen places. A city will come to us with a really big kind of hairy idea, and we create a collaborative process that will bring in expertise and local communities or local stakeholders to solve it together. And the last are research and policy, which we've been doing a lot of more and more. And most recently, our research led to a $4 billion Resilient Bond Act for New York State, which is very exciting. We began with Hurricane Sandy. This is what it looked like when Hurricane Sandy was approaching the New York region. It'll be 10 years ago this October. And this is how it left our region. It affected 13 states. The worst were New York, New Jersey, and Connecticut. 650,000 homes were damaged or destroyed, over 8 million people without power. It was a huge wake-up call for our region. As many of you know, Katrina happened before Hurricane Sandy, and that was the biggest surprise. And everybody thought that that was a one-off event that wouldn't happen again. But what we realized with Hurricane Sandy is that it's going to happen again, and we need to change the way that we address these events. It also showed us the interconnection between physical resilience and social resilience. And you can't think about place without thinking about the people. Social resilience begun as Eric Kleinenberg's study many years ago, where he looked at a heat wave that hit Chicago, where in 1 week, 700 people died because of a heat wave. Completely unexpected. The government had a very inadequate response. But he looked at and really wanted to understand why there were some neighborhoods that looked exactly like other neighborhoods where people fared a lot better, and in this case, life or death, than the other neighborhoods. And he studied 2 African-American low-income neighborhoods, one where the neighbors knew each other and they lived closer together, and one that had a lot more distance between the neighbors. And what he realized is that the neighborhood with that lived closer together, that had that social knit, had 100 less deaths than the nearby neighborhood, and really looked into why that is. And it's because neighbors check on neighbors. Or if you're comfortable with your neighbors and somebody says, you need to leave your house right now, because in urban areas, being inside the house is one of the most dangerous places you could be in a heat wave, you might actually leave if you feel comfortable. He also recently wrote Palaces for the People, which I highly recommend because it talks about that social infrastructure and the different types of places where you find it, such as libraries. He also has a chapter on Rebuild by Design. And Rebuild by Design began because we knew that that wasn't going to be the last storm. As urban population is rising, so is temperature and storm. And we also knew that a typical design process no longer worked for us, because with a regular design process, you actually know what you want to build at the end and you back into it. So let's say you have a hospital or a school, you know what the budget is, you know where you want to build it, you will know how many beds you need or how many classrooms you need or what the zoning allows, and then you back into it with a timeline to figure out how you get it done. But we really felt that after Hurricane Sandy, we did not have the answers and we needed to start all over. And we had some tough choices to confront, like how we should protect ourselves. This is a seawall from Japan that was created after the tsunami. And creating a seawall like this in a place like Manhattan is pretty much the opposite of what we want to do. We don't want to be disconnecting the community from our waterfront. We love our waterfront and we want to be able to use it. So we created our own design detour, is what we call it, our own special process. And the Hurricane Sandy design competition, which was called Rebuild by Design, was launched. It was a public-private partnership between HUD and the Hurricane Sandy Task Force, which controls all the disaster recovery money, and the local philanthropic investors and local philanthropy and local NGOs in the region. And what it did was that it put out an RFQ, so basically a request for qualifications for 10 interdisciplinary design teams. 148 applied, 10 were chosen, and teams had to form on their own, come together and make a pitch of why they should be chosen as one of the 10 teams with their expertise and their kind of great big ideas. We did not ask, as a typical design process usually asks,
what do you want to build in the end? We actually said, we only want to know what your approach is, because until you're working with communities on the ground and local governments, we don't want you to have any of the answers. You need to take time to actually research it together. It was focused on the Northeast United States. The federal government put up $1 billion US and said, if you design teams come up with ideas that local governments and local communities really like, we will give you seed money to implement it. For the first time ever, it was focused on the future and not returning to the past. So up until that point, all disaster recovery dollars in the US could only go to build back exactly what was there before. And we learned this, for instance, from Hurricane Katrina. I remember touring a school, a public school during Hurricane Katrina, and the principal took us around and explained to us that FEMA, which is our disaster recovery agency, only gave them enough money to put back a refrigeration system that was 11 years old, because that's the refrigeration system that they had, not thinking about what they might need now or how it could be more energy efficient, etc. So the real innovation was the idea of taking disaster recovery money and not just putting it back, but really thinking about the future. How are we investing this to build something that will help us in the future and help us lower our costs in the future? That every infrastructure that was suggested should address multiple benefits or multiple goals at the same time. So we didn't want to only look at flood infrastructure, and that it would be judged on innovation. It had to be something that government wouldn't be able to do on their own, collaboration with local governments and local communities, and implementation, because disaster recovery funds in the US come with a sunset clause. They only last 10 years. So it couldn't be anything that we needed to first develop a new widget for. It had to be something that existed and that we were going to put together in a different way. And when we talk about multi-benefit infrastructure, we take a nod from product design, and product design is essentially creates innovation in taking two things that were separate before and putting it together in new ways. And the way that I like to explain it is thinking back on some of the innovations that I've seen over my lifetime. I don't know if you recognize this, but this is LL Cool J, a pretty famous rap artist from the 80s and 90s in New York. But what he has behind him is a boombox. And this was a big deal when I was a kid. If you wanted to take your music on the go, you have this huge boombox, you take it on the subway, you make everyone else listen to the music you have. And it's something pretty amazing. You get to carry it. But over time, we saw that boombox turned into a Walkman. So all of a sudden you could put it in your pocket. It then became a Discman. So all of a sudden you had a CD that could hold a lot more songs. You didn't have a tape that you had to flip over. And then of course we became the iPhone, and then the smartphone. And now our phones that we carry around, went from literally being a huge boombox to these tiny things that are in our pocket that become our alarm clock and our source for news and our source for maps. And we like to think of that as we apply it to large scale infrastructure. And I'll give you some examples around the world that have already been doing this. This is in Denmark. Big Architecture did this project. It's a waste to energy power plant and ski slope. And they actually use the energy that's being produced by taking the garbage in and create snow for it. It actually is being able to be used in all weather. You can actually ski down it even in the summertime. Another example is in Bahrain, and you can see a lot of examples of this, but I really like the image that actually shows you that it is offices, hotel, and wind energy in one. There's lots of great examples from the Netherlands. This is a berm that's also a parking lot that is flood protection. So the beach is to the left of my screen. It might be backwards on yours, I'm not sure. People live to the right. And what this is in between stops the water from flooding the neighborhood houses, but also creates something that's really useful during times where people want to come to the beach. And another example that we actually use over and over again that's beginning to be replicated all around the world are these water squares in the Netherlands.
A water square is a regular playground kind of by day, every single day. When it rains a little bit, then kids can splash around in it and have a bit of fun. But when it rains really heavy, it's rain storage. And it takes the rain from the nearby community and the nearby park and holds it there so the sewer system can catch up to it. And then of course you could do fun things with it in the wintertime, such as an ice skating rink. So I'm going to take you through our multi-stage process. I want to stress that this was a competition, very akin to the competition that you have going on right now in Israel. Of course, there's some changes to it, but this is absolutely a competition. And the competition wasn't against the 10 teams, but it was more about the competition for the dollars behind it. We created a two-stage process. The first was competitive research, because we wanted to make sure that the 200 people who are part of the 10 design teams had a really deep understanding of our region, and then they could design with the communities. So I'll take you through these two stages. The first was a collaborative research stage. It lasted 3 months. We brought everybody to the Sandy affected region, all the different design team members, and we took them up and down the region using bikes and buses and ferries and trains and cars to really walk the region, to go to site visits, to listen to the community through local roundtables and neighborhood engagement sessions, and to start really thinking about what the issues are, not only from Hurricane Sandy, but also what existed before. So we layered on top of it a lot of different themes that our region was facing, such as vulnerable population, small business issues, environmental justice, beach access, to give the design teams the fullest understanding of what the vulnerabilities are in our region and how they can create something that would have multi-benefits. At the end of that 3-month stage, we asked design teams to give their best 3 to 5 ideas to the federal government. So this is also something that's very unusual. They didn't ask for the best idea, but we asked for multiple best ideas. And we asked them to locate it in a place within the region where they would want to test that idea. So we ended up getting 41 design opportunities, is what we call them. So 41 different, very comprehensive ideas. We took them to the public in an event and we asked their opinion. What do you think? Which one of these do you think would work in your area? And then we selected one idea for each of the design teams. And this was the big transition, because the teams went from looking at the entire region and taking a systems approach to now thinking about, okay, what can we implement in one area using disaster recovery dollars? So stage 2 was our collaborative design stage, and was also not done in the architects and the engineers' offices, but really out with the communities. We helped them create an analysis of each of their stakeholders. We connected them to different government agencies, all the different government agencies that had land use power, that owned any property, that had permitting power. We wanted to make sure we brought them, we invited them to the table at the very beginning and tested the ideas. A lot of them formed new coalitions or snapped on to existing coalitions and started attending meetings regularly and bringing the public along and getting their feedback. And one of the most interesting things is that we had challenged each of the teams to do at least 2 public meetings, large public meetings in that area. One, to show the public what their design ideas are and to get feedback. And in the second one, they had to demonstrate that they took that feedback and then present it again and get further feedback. And at the beginning, this was something that to some of the design teams, quite honestly, was a little intimidating. But my background was in community organizing and government. And I particularly thought this was incredibly essential to be able to show that the ideas are being incorporated. Because too often we have charrettes or we have conversations with communities at meetings. And I say we, but I mean government officials. It's all types of officials. It could be private developers. And we ask for their opinion and then we walk away and they don't understand how their opinion actually informed the end project. And we think that that is really essential when you're building trust with communities. And what that would do would ensure that the project itself would have that stakeholder support. So we asked each of the 10 teams to do it twice.
And what happened was each of them did it way more than twice, because after the first one, they realized that they had such good feedback and such informed ideas that they started doing it regularly. And it was pretty amazing to watch. Stakeholders mean a lot of different things to a lot of people. And a lot of times it just means community organizations, but we have a much broader stakeholder approach because we believe that anybody that has power, anybody that could have expertise, anybody that could be a naysayer should come be invited to the table beforehand. So this is our team. This is just an example. This is our team in the Bronx that was doing our, looking at our food markets and our supply chain after a storm of how food would be able to reach the neediest people. And this is just one of their stakeholder maps that they created. In addition, we layered on some fun events because I particularly would be bored out of my mind going into a design charrette in my own neighborhood, even though this is my job and we do it all the time. It's not the thing that interests me, and I think it's not the thing that interests most people in the neighborhood. So we wanted to make sure that we were reaching different types of people in different ways. And here's just a couple examples. The first is a small business event that we did in Rockaway, where that team created a guide for the small businesses of what they should do before a storm. So what they should do with their inventory, how to back up their customer list, taking those measures. And then of course, at the end, we had a big conversation about, okay, now what is the physical infrastructure you would like to see in this neighborhood? The bike tour is from an area that used to be a former industrial site in Bridgeport, Connecticut. It's up the Pequannock River. It's a river that's been filled in over time, and that is a source of flooding. And we took teenagers up and down the river and had conversations with them, talking about daylighting rivers and what the kind of urban filling in of our natural resources has done to promote flooding. And lastly, we had a really excellent event up in the Bronx and Hunts Point, the same area that I mentioned before, which was a food slam. Essentially, it was bringing food from the market and having a food competition among the community, local restaurants, and the market leaders. And we even had a Food Network star MC the whole event. The idea is that you just want to get people out, and once they're out and you get them interested, then you can start talking to them about infrastructure. So this was a massive undertaking, but it was done in an extremely short period of time. It was about 8 months for all of that outreach. And we started out with 5 philanthropic funders and 4 partner NGOs. And we ended up working with over 140 neighborhoods, 19 universities, 535 community stakeholder organizations, and over 180 government agencies. And this is just in our region. And this is a lot. It's a massive undertaking. I actually still to this date don't think that there's been anything that has come even close to what we did. But you could imagine what this might be like for a design team if you divided this by 10. So if you divide it by 10, you start getting a picture of what these design teams did on their own in their specific location. And why do we do it? I mentioned this to you before, because we really want the stakeholder support. We don't want stakeholder support just to check a box. We want stakeholder support because if stakeholders are educated and informed after we go away, after the mayor changes, after the governor changes, they'll still be asking for these projects. And when you're thinking about large scale infrastructure that can last, it could be 20 years to build some of these projects, you really want to make sure that stakeholders are educated and will be there when none of us will be there. 10 projects came out of this. So we announced it in June and we sent it to HUD and we asked them to judge it and tell us what they're willing to fund. I will just show you 3 projects with 1 slide each so you get the idea of the innovation and also the scale. This project, I think, is the most famous. It was actually featured in the Tel Aviv Museum of Art a few years ago, maybe 3 years ago. And this is called the Big U. And what this does is it looks at the floodplain in New York City, which goes from about East 25th Street on the east side to about West 57th Street on the west side. And it makes a U because Manhattan is in a U shape.
And it thinks about how do you create different typologies of flood infrastructure in the different areas of different communities and neighborhoods that hug this floodplain, and do it in a way that can enhance those communities. So thinking about it as parks, thinking about it as potential small business space, as recreational space, not just thinking about it as, for instance, the Japanese flood wall thought about it, but really making sure that everything that we do can be used 365 days a year, not just in a storm. The second one is a super exciting project, and I'll tell you why in a second. Living Breakwaters is putting offshore breakwaters off of the coast of Staten Island. Staten Island is one of the boroughs in New York City, and it's an area where the water from the Atlantic Ocean hits it with such ferocity that the beach is constantly needing to be replenished. And there's a community that lives right by it. So because it's such strong wave action, the beach kind of gets diminished and the community gets flooded very often. And breakwaters won't stop the flooding, but they'll slow down the velocity of those waves and make it a lot less harmful to the communities there. So it's part of a layered approach. And this project broke ground last September, or broke water last September, and the breakwaters are now actually being able to be seen above the water. So they've been working all underneath the water since last September, and putting these concrete blocks in very specific models to ensure that it's good for oyster habitat, good for fish habitat. And we've already seen a seal park itself on top of one of these barriers, even though it's not finished. So the idea of bringing back this ecology to New York has already begun to take form. Lastly, I'll just give you an example from New Jersey. This is Hoboken. Hoboken is directly across from New York City. It used to be an island before the Dutch came there, a very long time ago, of course. And it's a comprehensive water strategy for the entire city. The city is only 1 mile by 1 mile approximately. I know you don't know miles, but I think that's like 0.7 kilometers, or no, 1.3 kilometers. Anyway, I think it's 1.3 kilometers. Anyway, this is supposed to be a comprehensive plan. It will resist stormwater that's coming through the 2 breach points, which is on the north and south of Hoboken. And what happens is the water comes in and then it fills up like a bathtub in the back of Hoboken, and it stays there. It can't leave. So it's to resist the water coming from the Hudson River from the 2 breach points to begin with. Secondly is to delay, and that's really a rainwater strategy. So there's using green infrastructure and other measures to delay the water so it doesn't hit the sewer system that cannot handle that much rain. And it's really exciting because of this project. The city has already bought 5 acres of parkland in this tiny little city that is going to become water storage parks. It's called the Northwest Resilience Park, if you want to take a look at it. It's really exciting. So that's delaying the water using green infrastructure and parkland, storing the water that you can't delay, and then discharging it once it's clean back into the water. So we've now applied this method on a much smaller scale in about a dozen different cities around the world. Just to give you 2 examples of some of the competitions that we've created. We had a competition on the same size and scale in the San Francisco Bay Area. Took $5 million to create the competition, looking at the 9 counties and looking at sea level rise as the long-term challenge. On a very small level, we had a competition that was focused on young designers and students in Ciudad de Juarez in Mexico that was looking at a plaza and trying to enhance its use and also its resiliency. This is the winning team. And through all of this, we have learned a tremendous amount that I think would be applicable to your competition and some of the amazing work that you're doing. It's really very similar. The first is that after a shock, so after any type of event, people need a productive outlet for their anger. So they are angry, they cannot believe what Mother Nature has taken from them. And if you can tap into that anger and do something productive,
like starting to think about and use their creativity and their minds, starting to think about what it could look like so it doesn't happen again, it's really effective and it changes the conversation and also helps with the healing. The next is that interdisciplinary groups create better outcomes every single time. It is so interesting to me when we go to a place and Rebuild by Design creates an initiative where we bring together architects and designers and engineers and all types of different people. And folks walk through the door and thank us every time because they always say that they never have that opportunity to just have conversations and work kind of cross disciplines and learn from one another. The next is that there's distrust in government everywhere. And I mean it, it's everywhere. It's in New York City, it's all across the US. Every single time we enter a new place around the world, they tell us how they're different and how it's different there because their constituencies don't trust them. Just know that it's not unusual for there to be distrust, but it's our responsibility to figure out how do we build that trust and how do we use design as an element and designers as an element to kind of lead those conversations. So you're not putting two folks or two sides that don't trust each other in the room and having them work it out, but really thinking about how to use design as a tool to bring it together. The next is that procurement is hard. No matter what we want to do, it's always harder than we think it is. And because of all these like really strong procurement rules around the world to stop corruption, it also really halts innovation because government is used to using the same firms or using multinational firms that they know how to work with, and it prevents some of the smaller firms and the innovation from coming through. The next is taking a regional approach. I worked in New York City government for over 10 years, and I can tell you, we only thought about ourselves. We did not think about New Jersey or Westchester or Long Island. We would create maps of New York City, and they just stopped there. And what that does is create maybe solutions for us, but it also could potentially create problems for our neighbors. Or it could be that we're not actually thinking about the entire system and how it works, and we could be creating a much better comprehensive solution if we had. That everything we do should be replicable and transferable. All of the investment we made, all of the investment that you're making right now, we should be thinking about how are we measuring this? How are we learning from it? And how can we teach it to other cities so they could build on this innovation and keep pushing it further? The next is having faith in communities. And I say this as sincere as I possibly can. The communities are always right. They always have amazing ideas. They know where it floods. They know what the problems are. They know it before government does. And they're the first responders every single time. Before government can really activate themselves after Hurricane Sandy, community organizations took over parks and were already pushing food out the door, pushing clothes out the door, checking on seniors, and they really created an amazing operation. And we need to respect that and bring them in at the very, very beginning and not feel like we have to know everything before we talk to them. Because when you do that, you've kind of already made up your mind. And then you're just pushing your perspective instead of having a really sincere conversation. And the last one is that plans change. And we told the communities during the competition now 8 years ago that plans are going to change over time. If plans change, they have to change in a respectful way. And New York City had a major, major misstep with the Big U, where after 4.5 years of the community collaborations and getting to the end of the design, going into the environmental assessment phase, overnight, seemingly, the city came out and said, actually, we're going to do a whole new plan. Instead of raising just a portion of the park, we're going to raise the entire park, 57 acres. It's a humongous park at a cost of $700 million more, and we're going to pay for it. And that left everybody kind of dumbfounded and not really being able to understand what happened, whether this was a better approach or not a better approach. Everything the city said of like why they changed it, nobody believed, including me. And it took a really long time to work through this.
And what that did is it created this huge division in the neighborhood because some community members were rightfully so angry that the city changed their plan that they just started opposing the project. And then some community members rightfully also wanted the project to get built because they needed storm protection. So it set off a humongous fight in the community, a lawsuit, articles like this. And this is what the project was going to look like now. But essentially tore apart a community, and it didn't have to happen. It could have just been that the city came, brought the community together and said, hey, we're running into some problems. And we think that if we invested a bit more now, it would last longer. Here would be the benefits. Here's why the trees that we are going to cut down would actually have died anyway because of the saltwater attenuation, and had that conversation and respected the community. Here's just some images of a city council hearing and a rally that happened because the community members were so upset. There's an incredible article in the New York Times, this is it, called What Does It Mean to Save a Neighborhood, that really captured what happened. It's a long article that's written by the architecture critic for the New York Times. And I will look for the link and send it to you. I think it shows some really deep lessons for any government. However, the project's underway now. And these are images just from the past 6 weeks or so. It's super exciting that this whole area is going to be rebuilt as a new park that's going to be 10 feet above the old park, that's going to have all of these recreational and resilience benefits. I'd love to continue talking about this with you, and happy to take any of your questions either now or feel free to reach out. Thank you so much, Amy. It was such a wonderful presentation. I'm going to invite Ro'i and Shachar to join us as well. And we still have some 10 minutes. Yes, 10 minutes for Q&A. We also have some questions in the Q&A section and we'll try to answer, but some questions we would like to ask here. So Shachar, join us as well. Wait, I will open your camera. Here he is. אני גם עניתי בכתב על כמה מהשאלות, אז אתם מוזמנים להסתכל. Okay. So Amy, thank you very much for your presentation. It was really interesting and fascinating. We will invite people now from the audience to ask questions. אז כמו שאמרתי לאמי, כרגע אנחנו פותחים בעצם את המצלמות ואת המיקרופונים לשאלות מהקהל, ועד שככה קצת תתחממו עם השאלות ותחדדו... רגע, בוא נסביר רגע איך עושים את זה. אז בעצם כמו שבטח שמתם לב, אתם בוובינר, אתם לא רואים את עצמכם ולא שומעים, לא כמו בפגישת זום רגילה. אז אם אתם רוצים לשאול שאלה, פשוט תרימו את היד עם הכפתור של raise hand, ואז אני אוכל לפתוח לכם את המיקרופון ואת המצלמה. אז רועי יתחיל עם שאלה שהגיעה מהצ'אט, ואתם תתחממו, תרימו יד, אל תתביישו, נעביר אתכם אלינו, לעולם הזה, ותוכלו לשבת איתנו רגע פה באולפן. אז זאת שאלה שדווקא לא הופיעה ב-Q&A, אלא קיבלנו, והיא קצת יותר אולי גדולה ורחבה. שחר, רצו לשאול אותך בעצם, דיברנו על תחרות שמשנה מציאות, ראינו את התחרות, את שתי התחרויות בעצם שהצגת, אחת מהן שלבחירתך, איך השתנתה המציאות בעצם, אחרי שהפרויקט הזה ירד לשטח, בכל מובן שאתה מוצא לנכון לשתף אותנו, שככה נוגע לך באופן מיוחד יותר. כן. תראו, קודם כל עצם זה שנוצר פה מקום חדש יש מאין, governance island למשל, הוא בקושי היה יעד, או היה יעד מאוד מוגבל לתיירות מסוימת, ופתאום נוצר פה מקום חדש שמזמין שהוא פלטפורמה לפרוגרמות, ליום שלם של פיקניק מחוץ לבית, וזה משנה ישר את המפה של לאן אנשים בוחרים ללכת. זה מקפיץ את כל הנושא של סחירות של המרחבים סביב המקום הזה, משנה ערכים של נדל"ן, כך שאני חושב שיש לזה הרבה מאוד השפעה
על המציאות. זה בדרך כלל התחרות הזאת, וכתבתי את זה גם בתשובות, היא המחולל הראשון, אולי ההצתה של איזשהו תהליך שמתחיל בתחרות, אבל מהר מאוד תופס תאוצה ויכול לשנות אזורים שלמים. אפשר ללכת קצת אחורה בהיסטוריה, מי שמכיר את בפריז, אני פרח לי עכשיו השם, אבל... תחרות בפריז זאת שעת לילה מאוחרת. כן, טוב, פרח לי כרגע מהראש השם, אבל התחרות שצ'ומי ניצח ויצר פארק גדול מאוד, פארק לווילט כמובן, ושינה את כל המפה של בילוי והתפיסה של אזור שלם שהיה אזור מוגבל. אני מכיר תחרויות גדולות נוספות של ווסט אייד, שלמעשה לקחו אזור מוזנח או אזור תשתיתי והפכו אותו לאזור האטרקטיבי ביותר בעיר, כך שאני חושב שזאת דרך נפלאה. אבל צריך לעשות את זה בצורה נכונה. אני יכול להגיד שבסופו של יום התוצר יוצא מוצלח, כאשר הלקוח של התחרות הוא טוב. למה אני מתכוון? כאשר יש איזשהו trust שהוא רציני, שהוא אוגם משאבים, הוא מנהל את התחרות וגם את ההקמה של הפרויקט הנבחר בצורה טובה. אני חושב שזה מצב של win-win situation, שאפשר לראות ברחבי הגלובוס פרויקטים פנטסטיים שהתחילו בתחרויות ושינו פני המציאות. Okay, so Amy, we gave you some time to breathe after your long presentation, and I have the next question is a little bit tricky because you talked a lot about collaboration and a lot about engagement and a lot about partnerships. So basically the process is just wonderful, and I hope we will be able to implement some of it in our competition that we are talking about. It's much smaller, but we do want it to be very, very, I don't know, maybe progressive, open a new way. Mm-hmm. But the question is that when you lose, you don't win because it's a competition. So you have a lot of people that's disappointed. And then you need as a stakeholder, you know, to keep their energy. Can you give us some, I don't know, maybe out of your experience, what happened in these cases? Yeah, I mean, it's tough. In our case, the competition part was really getting through the door, and it's going from 148 teams who applied to 10 teams that were chosen. And then we tried to really create this collaboration, and the teams asked for it. It was right after Hurricane Sandy. We didn't have a lot of information. We didn't have the chance to create a huge briefing book about the region and hand it to them. And we actually did that in the Bay Area. So we wanted, and they asked for these like cross-team working groups. One was on data, one was on engagement, where they can really work to one another. However, at the end of this, HUD selected 7 winners and 1 runner-up. So there were 2 teams that weren't selected. And that was extraordinarily hard because they worked just as hard as everybody else. But HUD didn't think that they had an initial fundable project that would be able to be implemented in the time that was given. And they didn't have the stakeholder, really local government support that it needed to have. And that was extremely hard to deal with, although we still try and showcase them as equal to any of the other projects, because the truth of it is, especially one idea, which was actually created by West 8, which were these offshore islands, that was such a big idea. It was that nobody could wrap their head around it. They later put out a book about it, but it was that nobody could wrap their head around it back in 2014. I will say that there's one other piece of competition that happens that you have to be mindful of, and that's the procurement, because all of these teams were supported with dollars. The team got $200,000 to, each of the 10 teams got $200,000 to partake in this competition, but they all spent a lot more than that.
But they did it kind of as an investment, hoping that they would get the contract at the end. And not all of them did. Sometimes it's part of a team, sometimes it's the whole team, sometimes it's a completely different team that the government awarded the contract to. And that was something that we couldn't control on the outside with Rebuild by Design. But that's where it started getting really, really thorny for us, because these teams were so passionate about their ideas. They did not like the idea of let's call it a typical engineering firm or even anybody else picking it up where they left off and then changing it. Okay, so we have the first person, Shmuel Yerusalmi, that asked to ask a question, so I'm going to allow him to talk. Shmuel, we can hear you. Okay, אני אשאל שאלה את שחר, בהמשך לאחת השאלות שכבר שאלתי, אני מדבר עברית עכשיו בגלל שההרצאה הייתה בעברית גם, השאלה שלי בעצם, האם תוכל להרחיב קצת על תחרויות מהסוג שהבאת לנו מטורונטו, מניו יורק, מכל מקומות מהסוג הזה, האם תוכל להרחיב קצת על תחרויות דומות בדרום מזרח אסיה, בין היתר בסין, סינגפור ומדינות אחרות של דרום מזרח אסיה, שכולנו יודעים ששם זה ממש נושא חם בשנים האחרונות. תודה. השתתפתי במספר תחרויות בסין ובקוריאה. אני חושב שהעיקרון הוא דומה. חשוב ביותר להבין את התרבות המקומית לפני שאתה בכלל מעיז להציע איזשהו רעיון. אם אתה רוצה שהלקוח שלך, או אם אתה רוצה כמתכנן בינלאומי לזכות בתחרות כזאת, זה יהיה מאוד שחצני מצדך לבוא בתפיסה גלובלית. ולכן אחת השיטות זה תמיד לשתף פעולה עם צוות מקומי, שבשלב הראשון של המיפוי והניתוח של האתר, לפחות בתחום של אדריכלות נוף, אנחנו אוספים את השכבות של גיאולוגיה, הידרולוגיה, בוטניקה, ומתוך הדברים המקומיים בעצם צומח הקונספט וגם הדברים האחרים. כך שאני יכול להגיד שבנושא הזה התחרויות במזרח הרחוק הן לא שונות מאשר תחרויות גדולות שעושים בצפון אמריקה או באירופה. כמובן יש כל מיני ניואנסים שונים שצריך לשים אליהם לב. במשרד ווסטייט עובדים אנשים מכל העולם. כאשר עכשיו עושים תחרות סין, אז החבר'ה הסינים, האדריכלים הסינים מובילים את התחרות הזאת, ויש לזה יתרון מאוד גדול. עד כאן. תודה רבה, שחר. So I think we'll finish with one more question. I will ask it in English so you both can answer. Rami is asking about the competition that sometimes comes with a finished plan. And it might be controversial with what you showed us, Amy, about participating when designing, when planning. So how can you overcome this conflict? You have to do it in the rules of the competition. So for us, we did not ask for a finished plan. We just asked for an approach and background. And happy to share that language with you, what we called it a design brief, even though it was put out by the government for what we were looking for. And we started on day one being extraordinarily clear that we are not going to entertain anybody that thinks that they have the answers until we hear from the communities about what they want. And honestly, we shepherd them through it. They didn't do it alone. We had a senior level staff person and a junior level staff person working with each design team to make sure that they were doing the community outreach correctly, because it's not only their reputation, it's ours too. And we want to make sure that it was sincere. Thank you, Amy. שחר, אתה רוצה להתייחס? אני יכול להוסיף שלמעשה התחרות היא מסרטטת את הפוטנציאלים ואת
את האפשרויות הגדולות שניתן לעשות, אבל היא רק תחילתו של תהליך התכנון. אני חושב שמעורבות הציבור, לא רק שיתוף ציבור, אלא מעורבות הציבור, בהחלט צריכה לבוא בשלב התכנון עצמו. התחרות היא רק מניעה את תחילת תהליך התכנון, ולאחר מכן, למעשה, אני חושב שיש עוד הרבה מקום לשנות ולשתף ולערב את הציבור בתכנון עצמו, אם זה המאסטר פלן, ואם זה אחרי זה בתכנון המפורט, וככה זה גם, דרך אגב, נעשה גם בסיילנט, בטורונטו פחות. תודה שחר. אני רק אגיד שראינו שיש עוד שאלה ב-QA, אימי ממש עונה עליה עכשיו. אימי, I'm just saying your answer in the last question in the QA. ויעל, אלייך, תודה שחר, תודה אימי. Toda Shachar, and I think we can conclude it that even if it's not part of the terms of the competition like ours, I think we learned a lot about the approach, and I think that also the idea that if you want to create the best solution, you need to talk with the local people, you need to understand their pains, you need to understand what they're dealing with every day, and not just creating a solution that you think will be better. So I think it's a big lesson for all of us and a good message for us, for all of us. So thank you, Amy, for this, and thank you, Shachar, for such a wonderful presentation. It was very inspiring and very professional, and I think that many people enjoyed it, even though it's very late in the evening now in Israel. So I think it's time to say goodbye, and thank you so much. תודה רבה לכל מי שהיה איתנו. תודה רבה לכל מי שיצפה בהקלטה, כי אנחנו יודעים, כבר שולחים לי, יש הקלטה, אפשר לשלוח. אז נשלח כשזה יסתיים. תודה רבה לכולם. אנחנו נשלח תשובות למה שלא הספקנו לענות במייל. תודה שהייתם פה. Thank you again. ביי ביי. תודה.